שלום חברים, תראו, שילוב של אורז ועוף זה מתכונים שקיימים כמעט בכל עדה. אני הולך להכין לכם פילאף שמגיע ממרכז אסיה, בוכרה, איראן, יש כאלה שקוראים לזה פלוב או שפלו. הפעם אני הולך לעשות את הגרסה המהירה, כלומר בישלתי כבר את האורז 80-90% ואליו אני אוסיף את כל הירקות והפרגיות שלי כמובן. מתחיל בשמן זית. ירקות, מה שאוהבים, יש לי כאן בצל, גזר, סלרי, שום, אפשר להשתמש במה שאנחנו אוהבים. פלפלים אדומים, שימו לב שלא הכנסתי אותם יחד, כי הפלפל דורש פחות זמן, אני קודם כל רוצה לתגן את הבצל, את הגזר, את הסלרי, את השום, ואז לחבר יחד עם הפלפל. אני משתמש כמובן בפרגית טריה, מעוף שגדל ללא אנטיביוטיקה. קורקום. כאן זה מתכון עם הרבה קורקום. תראו איזה יופי, הקורקום גם עושה את העבודה כאן ומתחיל לצבוע את הפרגיות שלנו. הכל נצבע יחד עם השמן, ובעוד רגע נערבב את הכל עם הירקות. אוסיף אורז, המון כוסברה. מי שלא אוהב כוסברה, יכול לשים פטרוזיליה או בצל ירוק, אבל אל תוותרו על זה, זה טעם אדיר. פעם בשנות ה-80 ספרי הבישול היו מתחילים בארוחה בסיר אחד. זה בדיוק המנה הזאת, ארוחה בסיר אחד. גם אורז, גם פרגיות, גם המון ירקות. ועכשיו בואו נגיש את זה. זאת מנה שאוכלים יחד כל המשפחה. עוד קצת כוסברה, כי לא היה מספיק במנה. זהו, נשים את זה במרכז השולחן, נקרא לכל בני המשפחה, שיהיה לכם בתיאבון.